חברים, קצת צניעות. 120 שנה צילמו בחצובה. אני אומר לכם את זה בתור במאי, עורך וצלם. פעם הכל היה יקר, אתם, דור ה-HD, לא חושבים פעמיים לפני שאתם מצלמים. קשה לכם? אין מה לעשות, אנחנו רק מכינים אתכם לתעשייה. אל תנסו למצוא סיכון בינינו. חסרות לך שעות. תצלם את הבר מצווה של אח שלך, אני אחשיב לך ילד כסטאז'. תסבירו לי מה ההבדל ביניכם לבין ילד בן 5 עם אייפון. תצלם את יום הסטודנט, אני אכיר לך באיזה כסטאז'. אתם יודעים מה ההבדל בין במאי לאלוהים? אלוהים לא חושב שהוא במאי. טוב, צלמי אותנו פה רגע בכיתה, אני אחשיב לך את זה כסטאז'. הצלם הוא הדמות שהיא הכי קרובה לאלוהים. העורך הוא האלוהים בקולנוע. חצי פה רגע רקורד, חצי. אני אחשיב לך את זה כסטאז'. טוב, כמה דגשים לתרגיל הסופי. שתי דמויות וחפץ. דיאלוג בין שתי דמויות סביב חפץ. שני חפצים ודמות. דיאלוג בשני חפצים סביב דמות. מצלמה עם נוכחות. תנועה. אני רוצה להרגיש אותה. אני לא אקבל תנועות מצלמה. תאורה מלאכותית פורמליסטית, אני רוצה דרמטיות. תאורה טבעית עם קצת בלנדה. קחו שחקן שנוח לכם לעבוד איתו. קחו שחקן שגם אם לא נוח לכם לעבוד איתו, זה בסדר. זה לא מה שהתכוונתי. זה הרגע שבו אני באופן אישי לחצתי על השלט. תקשיבו לי טוב, הבומן הוא האלוהים בקולנוע.